ערב טוב. שוב אנחנו נפגשים. אני חזרתי עכשיו מהרבי. שרנו על הציון, כל השיעורים, שיהיה לברכה ולהצלחה לכולם. כן, מאחר ועברו כבר שבועיים יותר, אז אולי בתמצית נזכיר מה דיברנו בשיעור הקודם. אנחנו באמצע הטבלה הזאת, שהיא המודל של 4 הקומות והחמישית. ואמרנו שאם אנחנו נכיר היטב את הטבלה הזאת, יש לנו בעצם את חוט השדרה ואת הלוז של כל החסידות על רגל אחת. כי יש פה גם כן הרובדים של העולמות העליונים, ויש פה גם יסודות היקום, ויש גם הרבדים בבריאה ובפסיכולוגיה. זאת אומרת, בכל התחומים, איפה שאתה לא מסתכל, יש לך את החותמת של הקדוש ברוך הוא, שהרי תחילת הבריאה התחילה היה הוא ושמו בלבד, קודם שנברא העולם. שמו זה י' כ' ו' כ', ויש קוצו של י', זה מראה על הוא, שהוא למעלה משם. ובגלל זה כל ההשתלשלות הוטבעה בחותמת של הי' כ' ו' כ' עם קוצו של י'. אז בשיעורים הקודמים למדנו שבעולמות יש לנו עשייה, יצירה, בריאה ואצילות, מלמטה למעלה. אצילות זה היוד, והמה אציל, האור אין סוף שמעל ומעבר, הוא הקוצו של יוד. ככה יש לנו את זה גם ביסודות היקום. אמרנו יש אפר, מים, רוח ואש. האש זה כמו היוד. ומה זה הקוצו של יוד? האנרגיה ההיולית שעוד לא, אפילו לא אש, משהו אבסטרקטי, שהוא האנרגיה שממנה נוצר החומר. ראינו את זה גם בסוגי הנבראים, דומם, צומח, חי, מדבר. זה 4 הנורמליים של הבריאה, ויש הדרגה שמעל ומעבר, הדרגה החמישית, זה היהודי. אחר כך הכנסנו גם קצת לנפש, זה אולי צריכים עוד פעם לחזור על זה. כולם מכירים את האותיות האלה שאומרים נרן חי. מי שהולך על קברי צדיקים אומר תמיד נרן חי, ולא כולם יודעים בדיוק מה זה. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. זה 4 קומות והחמישית שבתוך הנשמה. ועל רגל אחד להסביר את זה, אז אמרנו נפש קשור לעשייה. עוד הפעם אני אזכיר מה שדיברנו, שכל הרביעיות מקבילות אחת לשנייה. זאת אומרת, אם יש לך אפר כדרגה הכי תחתונה, זה מקביל לעולם העשייה. זה מקביל להי התחתונה של שם ההוויה, וכן הלאה בכל הדרגות. הכל התחיל מה שאמרנו שקבלה הזאת להיות הקבלה, שהכל מקביל, כל היקום התחתון מקביל לעליונים. אז אתה מרגיש כאילו כל היקום בנוי לפי שם ההוויה, לפי התורה, לפי הנשמה. אז דרגת נפש קשורה למעשה, דרגת רוח קשורה לרגש. חי זה דרגת השכל הרציונלי. למה הוא נקרא חי? כי חי הוא נייד, לא כמו צומח שהוא תקוע. וזה מאוד, מה זה רגש? מה שקוראים בשפה המודרנית אופי. אופי לא לומדים בבית ספר, זה אתה נולד עם זה. לעקור אופי זה כמו לעקור עץ אקליפטוס. אפשר, אבל עם טרקטור. זה לא זז, זה מושרש מאוד חזק. מה שאין כן דעות, זה נייד. זה נייד, אני יכול להשפיע עליך. אתמול היית ימני, היום תהיה שמאלני, או תהיה דתי, חילוני, זה דבר
לכן השכל, בגלל החופשיות הניידת שלו, נקרא חי. ומה זה אם כך מדבר? זה דרגת חיה שבנפש. מעניין, הפסוק הוא, ויהי האדם לנפש חיה. חיה זה כמו היוד שבנשמה. בכוחות הנפש קוראים לזה כוח החוכמה. החוכמה היא נקודה של הברקה, מה שנקרא אקסיומה, בלי למה. למה? תשאל את הבינה, היא תסביר לך למה. אבל יש את הנקודה שאומרת, זאת האמת. ככה אני רואה, ככה... זה ראייה, זה קוראים לזה ראייה. כשאני רואה, אין לי מה להסביר למה זה ככה נראה. אני רואה וזהו. אחר כך אתה יכול לבנות על זה הסברים, אבל הראייה היא הבסיס. אחר כך יש דרגת יחידה שהיא הדרגה החמישית. מי שלמד קצת חסידות יודע, הדרגה הכי גבוהה שיש בנפש האלוקית. זה מתגלה ביום כיפור. זה מתגלה כשיהודי מוסר את נפשו על קידוש השם. הוא כאילו המקביל של היחיד. היחיד זה מה שקוראים עצמותו יתברך, שמעל לחוכמה דאצילות. האין סוף הבלי גבול. איפה מתגלה הבלי גבול שבנשמה היהודית? במסירות נפש על קידוש השם. זה למעלה מכל ציור ולמעלה מכל שכל. עכשיו, בסוף השיעור הקודם התחלנו לרדת ונשארנו באמצע. כל זה היה הסברים של היקום, של הקונסטרוקציה. אבל כיהודים מאמינים אנחנו יודעים שמי השרטוט של הקונסטרוקציה? התורה. הסתכל באורייתא וברא עלמא. כמו אדריכל שיש לו שרטוט, וכל קו שיש על המפה זה רצועת בטון בבניין. ולמה היא בעובי כזה? כי ככה היה העובי שעשה האדריכל. אז מה זה ברוחניות? אם בעולם יש לנו 4 דרגות והחמישית, חייב להיות שיש את זה גם בתורה. בעצם כל הטבלה הזו שאנחנו למדנו זה הכל בשביל להגיע לזה, כי המטרה שלי בשני השיעורים האלה הייתה לכוון את הציבור להבין מה מיוחד כל כך בתורת החסידות. עוד ספר. ובאמת לא הייתה בעיה להגיד ככה. עוד ספר, נו. שמעתם על ספר ישועות משיחו של אברבנאל? עוד ספר. ספר העיקרים, שמעתם? עוד ספר. מה אתה עושה עסק כזה? אבל אתה רואה בעובדה גם כשהחסידות, אתה לא יכול להישאר אדיש אליה. או שאתה מתנגד אליה, או שאתה נסחף. אתה רואה שהיא עשתה מהפכה בעולם. ואז כולם שואלים, מה הסוד שבה? מה יש בה שמדליק כל כך הרבה אנשים ומצליח להניע כל כך הרבה שלוחים של הרבי במסירות נפש? למה לא רואים את זה במקומות אחרים? כנראה יש פה סוד. מזכיר לי מילתא דבדיחותא, צריכים להזכיר בתחילת שיעור, מילתא דבדיחותא. מספרים שהיה יהודי אחד שהיה אלכוהוליסט, מאוד אהב לשתות, והבנים שלו סבלו בושות ממנו, וכל פעם הם מוצאים אותו מונח בצידי דרכים, אבל לך דבר איתו, הוא כל הזמן מסתול, הוא לא מבין. פעם אחת הם לקחו שהוא היה פיקח, מפוקח, לא היה שטוי, ובאותו רגע הם ראו אחד מהעיירה שטוי שוכב שם באיזה תעלה בצידי הכביש, כולו שחי ומעוז. אמרו, אנחנו נביא את אבא לשם, ועכשיו הוא פעם אחת יראה איך הוא נראה, אז הביאו אותו לשם, הוא אומר, אבא, אתה אומר, תסתכל, נו, תראה מה זה. אז במקום שהוא יקבל מיאוס מזה, הוא ניגש לאותו שיקור, לוחש לו באוזן, איפה השגת וודקה כזו טובה? אז לפעמים רואים חסידים, משתלגים, משתוללים, אז אחד אומר, רגע, איפה הם השיגו? איזה חומר הם לקחו שיש להם כזה? זה משהו. אז בואו נראה. אז אמרנו בסוף השיעור שעבר שיש הרביעייה המפורסמת פרדס. פשט, רמז, דרוש וסוד. ושוב נחזור לשם הוויה. פשט זה כנגד עולם העשייה, ההי של שם הוויה.
רמז כנגד עולם היצירה, זה הוו. דרוש, דרוש זה עניין של פלפול והבנה, זה ההי העליונה. וסוד זה היוד, שהיא נקודה, צריך לפענח אותה. היא נקודה שבתוכה יהיה כמו גרעין, יש בו המון אבל הוא לא מפוענח, זה סוד. אז אם ככה, מה זה הדרגה החמישית אמרנו? רזין דרזין. הלשון הזאת היא מהזוהר. הזוהר אומר שיש רזין, יש רזין דרזין. סוד של הסוד. כן. דרך אגב, יש גם לשון בזוהר, נשמתה ונשמתה לנשמתה. נשמה של הנשמה. אז בשיעור הקודם שאלנו, מה זה סוד שבסוד? אם דבר הוא סוד, אז הוא סתום ונעלם. מה יכול להיות יותר סתום מסתום? אם דבר הוא הגיוני, אז אפשר לדרג. יש היגיון פשוט, יש היגיון עמוק, יש היגיון נשגב, יש היגיון אבסטרקטי שרק מקובלים יכולים להבין. אבל זה היגיון. ברגע שאתה אומר סוד, זה no שכל. אז כמו שאמרנו פעם הקודמת, יכול להיות פצוע קל, פצוע קשה, אבל הרוג, אין הרוג קל, הרוג קשה, הרוג זה הרוג. אם אין פה שכל, אין. אז מה זה סוד שבסוד? טוב, השארנו את זה פתוח, לא ענינו. עכשיו, את ארבעת הרבדים האלה בתורה, אפשר לחלק את זה בצורה מאוד יפה, כדי שנהיה אקטואליים. היהדות היא דבר מאוד רחב. יש ביהדות תחומים של הלכה, יש תחום של מוסר, ספרות המוסר, יש תחום פילוסופיה, שזה תחום החקירה, ויש תחום הקבלה. אז הנה יש לך 4 אסכולות שממש מתאימות, כי ההלכה זה פשט. מעניין, היא גם קשורה לעולם העשייה. מה אומרת ההלכה? מה לעשות? אחר כך מוסר קשור לרגש. רגש זה הוו. חקירה זה שכלתני. זה כמו הכוזרי, הרמב"ם, ספר העיקרים, מה שקורא מחשבת ישראל. זה קשור לשכל. זה נקרא דרגת נשמה. אחרי זה יש קבלה. קבלה זה סוד, תורת הסוד, מיסטיקה. אז מה למעלה מהקבלה? פה אמרנו שמקובל אצל אדמו"רי חב"ד להגיד שהדרגה החמישית זה תורת החסידות. אבל שאלנו, זה נשמע קצת יומרני. למה אתה חסיד, אז אתה אומר מי הדרגה הכי גבוהה? חסידות. יבוא אחד בעל ניגלה, גמרא, והוא יגיד גמרא זה הכי גבוה מעל קבלה. ואחד יגיד שהזוהר זה... לפי מה אתה קובע את זה? שאלה נוספת שלא שאלנו, הציבור פה פחות או יותר טעם קצת מתורת החסידות, נכון? אני יכול לתת לך טקסטים, בלי להגיד לך מאיפה זה, וכל אדם ששמע את ההרצאה הזאת יוכל לזהות מיד מאיפה בא הטקסט הזה. אם תמצא שם דינים, אז תגיד לי, זה הלכה. אם תמצא שם איומים של שכר ועונש, תדע שמה זה? מוסר. אם תמצא שם טיעונים לוגיים, כמו למשל, אי אפשר לבירה בלי מנהיג. זה טיעון לוגי. זה מתאים לתורת החקירה. מה יהיה אם תמצא שם ביטוי כמו בוצינה דקרטוניטה? מבין משהו? אתה מבין? כל אחד אומר, וואי, זה ממש סינית. זה סוד. אני מיד רואה שזה סוד. אני שואל אתכם, אם מישהו קרא פעם טניה או משהו, זה נראה לך כזה טקס סודי? נראה מאוד מובן. למה לקרוא לזה סוד? ולקבלה באמת, זה מילים שמה עתיק, אריך, רישא דלא התיידע, אני זורק לכם סתם מושגים שאיש פשוט לא מכיר אותם בכלל, אפילו בראש ישיבה. לא יודע מה זה, זה סינית בשבילו. זה סוד. אתה קורא ספר התניא, נשמע דברים מאוד הגיוניים, לוגיים. למה אתה קורא לזה רזין דרזין? אתה רוצה להיות הכי גבוה, אז אתה החלטת שאתה רזין דרזין.
מה ההיגיון פה? אז כדי לסיים את הטבלה הזאת, מה שלא הספקנו בשיעור הקודם, אנחנו נעבור היום לשורה הכי תחתונה שבטבלה. ונראה שגם בזה יש 4 קומות והחמישי. אחד העיונים הכי מרתקים ביהדות זה לנסות להבין מהי תכלית הבריאה. אם אתה לא יודע מה התכלית, אז כל העבודת השם שאתה עושה, אתה לא יודע בשביל מה אתה עושה אותה בכלל. יש חיילים כאלה שהם ראש קטן, מה צריך לעשות? לרוץ? לרוץ. יורים? יורים. תשאל אותו, לאן התגייסת? לצורך מה? על מי אתה מגן? מה ההיגיון במלחמה הזאת? איזה מגמות אתה רוצה להשיג? אני לא יודע כלום. ראש קטן. יש כאלה גם כן, אבל זה לא... חייל טוב רוצה לדעת מה התכלית של כל העסק הזה. אז באופן שטחי, אם תשאל אדם דתי מהי תכלית הבריאה, הוא יגיד לך לקיים תורה ומצוות, נכון? אבל השאלה היא יותר עמוקה. כולם יודעים, כולם מסכימים שהמטרה היא לקיים תורה ומצוות. השאלה היא, הבורא, בשביל מה הוא צריך את כל התורה ומצוות האלה? הוא ברא עולם, הוא נתן מצוות. מה הוא רוצה להשיג בזה? בשביל מה הוא עשה את כל זה? נגיד שכולם יהפכו להיות דתיים וכולם יקיימו את כל התרי"ג מצוות. So what? אז מה יהיה? צריך להסביר. יבוא משיח. זה גם דבר מופשט. יבוא משיח, אז אם אתה לא יודע בדיוק מה זה, זה נשמע כמו איזה קייטנה, שניפטר מהטרור וזה, ולא יהיה מיסים, ונשב תחת גפנו, תחת תאנתו. זה עצמו אפשר לשאול, בשביל מה צריך את זה? אל תברא עולם ולא תצטרך משיח. דרך אגב, נזכרתי שאחד הדברים התמוהים, יש מדרש על הפסוק בספר בראשית, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. מה זה? זה רוחו של משיח. שואלים, איך יכול להיות? מה עושה רוחו של משיח לפני התחלת הבריאה? כשיש גלות, אז צריכים משיח. עוד לא התחיל עולם, עוד לא חטאו, עוד לא היה גלות. אז מה משיח עושה שם? מזה מוכיחים שמשיח זה לא דבר שבדיעבד, היות ואנחנו במצב של גלות וחורבן, אז צריכים מישהו שיציל אותנו. ומה היה אם הכל היה בסדר? אז לא צריך משיח בכלל. מסתבר שלא, משיח זה איזושהי תכלית שהבורא רצה בתחילת הבריאה. אז מהי התכלית הזאת? לאן זה שואף? אז תתפלאו לשמוע שזה לא פשוט לענות על השאלה הזאת. תלוי את מי שואלים. כל יהודי לפי האסכולה ששם הוא חונך ושם הוא למד, הוא יענה לך לפי זה מהי תכלית הבריאה. מה הטופ שהקדוש ברוך הוא רוצה להשיג על ידי שהוא ברא את העולם ונתן את התורה. אני חושבת שההכרה בהקדוש ברוך הוא זה בכל העולם. זה אחת הדעות. זו אחת הדעות, נכון? אבל אין דעה שהיא לא נכונה מכל הסכולות. גם זה אתה צודק. זה טוב שהערת את זה. כי אנחנו לא הולכים להגיד פה שדעה אחת נכונה וכל השאר לא. אז עוד יותר קשה, אז איך מתווכים את כולם. אז בואו נראה. נלך בצורה מסודרת. יש דעה פשוטה שאומרת שהשם ברא את העולם. אתה יודע למה? כי אין מלך בלא עם. כל דבר הוא יכול להיות גם בלי עולם. למשל, אם אין עולם, נשאל, הקדוש ברוך הוא יכול להיות כל יכול, בלי גבול? כן. הוא יכול להיות חכם, אינסופי? כן. אבל דבר אחד הוא לא יכול להיות. מלך, בלי עם, אז על מה הוא מולך? ומאחר והקדוש ברוך הוא רצה להיות מלך, אז הוא היה צריך לברוא עולם
ששם יש אגואיסטים, כי אי אפשר להיות מלך על נמלים, כן? צריך לברוא עולם ששם יש בני אדם עם אגו, ולא כל דבר שאומרים להם מוכנים לעשות, והם ישברו את האגו שלהם וישמעו בכל הקדוש ברוך הוא, אז הוא מרגיש מלך. אבל הקדוש ברוך הוא לא טוב. נכון. הוא לא אמור להרגיש, כאילו לא אמור לרצות להרגיש עליונות או... מי אמר שמלך זה רע? מלך מלכי המלכים. כן, אבל בעניין של ההרגשה של ה... כן, זה לא בתוך גאווה, כי זה לא חסר לו. זאת אומרת, הוא לא צריך את זה. נכון, שאדם נכון. חסר. לא בגלל שהוא צריך את זה. הוא רצה שיהיה התכונה, הוא תכלית השלמות. אז הוא צריך גם להיות מלך. וכדי להיות מלך צריך שיהיה עם. אז לכן הוא ברא עם, נתן להם תורה ומצוות, ואנחנו מקיימים את מצוותיו, אז הוא מרגיש שהוא מלך. זה דעה אחת. כתוב בראשונים, זה לא... זה דבר עתיק. למה בתהליך הבריאה לא נברא עמים מההתחלה? העם זה היה תהליך, המשך, ישראל לא נברא בהתחלת הבריאה. יש כל, לא דיברנו רק על עם ישראל, הוא מלך גם על כל העולם. מלך על כל הארץ, קדש ישראל. כן? כל האנושות. והוא שאל שאלה, אז למה לא נברא מיד? מי? כן, למה היה תהליך כזה רק אחרי הרבה שנים? למה? אחרי 7 ימים, ביום השישי... נברא האדם, לא... לא, זהו, גמרנו. איך שנברא האדם, מה הוא אמר הדבר הראשון? אתה יודע מה אמר האדם? לכו נרננה להשם נריע לצור ישענו. למי הוא אמר לכו? אין לו מניין, הוא היה חזן, אבל אין לו מניין. הוא אמר לכל הבעלי חיים, חבר'ה, בואו תכירו. נכרעה ונברכה לפני השם עושנו. הוא הראשון. אחר כך, אבל גם שם, אם השאלה שלך הייתה למה חיכו עד היום השישי ולא מיד בהתחלה, כי תמיד התכלית באה בסוף. בהתחלה יש תשתית. אומר, צומח, חי. אחרי שיש עולם שלם, הוא אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אביא פה את האדם, שהוא נזר הבריאה, יש לו בחירה חופשית, ואני אצווה עליו לעובדה ולשומרה, ועובדה ש... לא, זה גם הסביר לעם, אתה צריך אנשים שיוצאים זה אותם. ברור, זה ברור. זה הולך בצורה כמו שזורקים אבן לאגם, נותנים להיות אדוות, עיגול קטן, עיגול גדול, מתחילים עם איש אחד, רק יש נוח ובניו, וזה יש האבות והשבטים, וזה יש עם ישראל, ובסוף ההיסטוריה, ונלוו גויים רבים וכולם ייכנסו למעגל. זה הולך בצורה מתוכננת. אז זה אין מלך בלא עם. זו דעה אחת. אז למה לא כולם בהתחלה? מה זאת אומרת בהתחלה? הרי אמרת שיש את האדוות, זה מתחיל מאדם, נוח, כן, עם ישראל. כן, אז כן. למה לא כי מתחילים? זה, בגלל שזה בא מצד המטה, כל הרעיון של מלך הוא שהחיילים עושים. שהם יעשו את זה מרצונם. אחרת, מה אני צריך חיילים? אני אעשה רובוטים, אני אפעיל אותם וכולם יעשו לי דום, וזה אני לא ארגיש בכלל. אם היו נותנים לך 1,000,000 רובוטים, משתחווים לך כל בוקר, אתה לא תרגיש הרגשה, אפילו לא כמו מורה שנכנס לכיתה של 30 ילדים. מרגיש פה, אני שולט. מה אני שולט על רובוטים? לא. אז היות וזה בא מלמטה, זה חייב להיות מדורג. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, יכול ברגע אחד לעשות שכולם יעבדו אותו. אבל מה הקונץ? הוא רוצה שהאדם יגיע להכרה. והוא, אברהם אבינו, מלמטה מתחיל לחפור מי ברא את העולם וזה, והוא מגיע לזה, והוא מתווכח עם אנשים, והוא בונה סביבה, והסביבה מרחיבה את הסביבה. זה תהליך. כל העולם בנוי על תהליך. כי אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות שתינוק ייווצר ביום אחד. הוא עשה כל דבר עם תהליך. מגרעין נהיה עץ, מהזרע נהיה אדם. זה חייב להיות תהליך. טוב, נעבור לדעה השנייה. היא היום הכי נפוצה, דרך אגב, בחוגים שאינם בחסידות. אם תשאלו מהי תכלית הבריאה,
יגידו לכם שזה להיטיב לברואיו. שהוא טוב, והוא מתאים. היות והוא טבע הטוב להיטיב. היות והוא הטוב המוחלט, אז הוא אוהב להיטיב. רוצה להיטיב לברואיו. ומה ההטבה הכי גדולה שאפשר לתת לברואים? ליהנות מזיו השכינה בגן עדן. זה כתוב ברמח"ל, לא? נכון, לא רק, אבל הוא המוביל של הגישה הזאת. מטבע אדם מדירה ו... בינונית. איך? מטבע אדם מדירה בינונית. כן, כן. מובן? עכשיו יש דרגה יותר גבוהה. יש בזוהר כתוב, מה שאת אמרת, הגברת, שהתכלית שהשם ברא את העולם בגין דלהשתמודעין לי, כדי שהיצורים יגיעו לידי הכרה בו. אם הם יתבוננו בבריאה ובשלבים שלה ויתעמקו בזה, הם מתוך הבריאה יכירו את גדולת הבורא, והקדוש ברוך הוא רוצה שיכירו את גדולתו. זה יותר ממלך. מלך רק עושים מה שהוא אומר. פה הוא רוצה שהם יגיעו להכרה של דעת, לדעת אותו. אחרי זה יש דרגה יותר גבוהה שכתובה בעץ חיים, שהתכלית שהבורא יצר את כל העולמות זה כדי להגיע לגילוי שלימות כוחותיו ופעולותיו. זאת אומרת, לפני הבריאה בפוטנציה היה לו כל יכול, אבל הוא לא הוציא את הפוטנציה הזאת לידי ביטוי. היום יש לנו הרבה כאילו הרבה מה? של מה שנעשה בעולם. יש לנו את הכל מהתורה, מראה לנו את הכל. ולא רק זה, עצם זה, למשל, יש לו כוח לברוא, אבל הוא לא ברא. ברגע שהוא בורא, התגלה יכולתו לברוא יש מאין. יש לו כוח להיטיב, מידת החסד, מידת הרחמים, אבל היא לא באה לידי ביטוי, כי לא היה עולם. והוא רצה לבטאות את החסד, לבטאות את האדנות. אפשר להיות אדנות אם יש מישהו שעליו אני אדון. הוויה, שם ההוויה, י' כ' ו' כ', מאיזה שורש זה בא? להוות יש מאין. כל זמן שלא בראתי יש מאין, אז השם ההוויה הוא רק בפוטנציה. והוא רצה שזה יהיה בשלמות הגילוי, ולכן הוא ברא עולם. נעצור פה רגע, ואחר כך נגיע לדרגה החמישית. ראינו פה 4 קומות. עכשיו, לולא הטבלה הזאת, היה אפשר לומר שזה סתם 4 דעות שונות, זה לא קשור למי יותר גבוה, יותר נמוך, אחד דעה כזאת, אחד דעה אחרת. אם אנחנו עכשיו נביט בטבלה, נראה שהכל מסודר פה. מעל תכלית הבריאה יש לכם אסכולות ביהדות. אז שאת רואה את ההלכה, מה אומרת ההלכה? שמה נברא העולם? פקודה. אין מלך בלא עם. אני נותן את פקודות ואתה מקיים. אז מה יצא מזה? אז הוא יהיה מלך. אתה רוצה הסברים? מלך לא נותן הסברים. למה? הוא קובע ואתה עושה. זאת אומרת, ההלכה היא הכי הביטוי של מלכות. מי למעלה מההלכה בסדר של האסכולות ביהדות? אמרנו, ספרות המוסר. הנה הזכרת קודם את הרמח"ל, מסילת ישרים, דרך השם, דרך השם. דרך אגב, הרמח"ל הוא אישיות שקשה להגדיר אותו. אי אפשר להגיד שהוא רק איש המוסר, כי הוא גם איש הפילוסופיה, והוא גם איש הקבלה. אז הוא רב אנפין. אבל הספר מסילת ישרים הוא בעיקר מוסר. הוא מושתת אבל לא דברי קבלה. לא. מסילת דרך ישרים. השם. דרך השם יותר. דרך השם בעיקר. כן, אבל מסילת ישרים הוא נחשב בגלריה של ספרי המוסר, כמו שערי תשובה לרבנו יונה, כמו אורחות צדיקים וכדומה. מה מיוחד בספרות המוסר?
היא לא אומרת מה לעשות, אלא היא מסבירה מוטיבציה, שאם תקיים מצוות, יהיה לך שכר טוב בגן עדן, זיו השכינה. ואם תעשה עבירות, עדיף לא להגיד מה יהיה לך, כן? אז זה כל המבנה של ספרי המוסר. תראו, זה כמו קוטעי ליטושים. איך? קוטעי ליטושים. שמה? אומרים את היטושים ככה. לא. זה לא פייר לצחוק, זה הרי רישיינים קדושים. חס ושלום, לא לצחוק, אני אומר, יש רבנים כאלה שאתה אז שומע... הם מגשמים, זה בגלל שהם מגשמים את זה. אבל באמת יש דבר כזה אש של גיהנום. רק במקום להסתכל על זה כדבר פיזי, פעם שמעתי הרצאה, כתוב בחז"ל שאש של גיהנום היא 1/60 מאש של עולם הזה. אז היה מרצה אחד שרצה להראות גם שהוא ידען במדע, אז הוא התחיל להסביר כמה האש הכי גדולה שאפשר... מה? שמה? האש פה זה 1/60, כן. אז הוא בא ואמר שכאן אפשר להגיע ל3,600 מעלות בכבשן. עכשיו תארו לכם כפול 60, וואי וואי, זה קביעות, כן? ריבונו של עולם, מה, למעלה יש אש? אש זה דבר ששורף רקמות בשר. למעלה מגיעה הנשמה. נשמה זה לא דבר שנשרף באש. אלא מה הכוונה? זה שפה סימבולית. אש הבושה שהנשמה שם למעלה נפגשת עם האמת. פה אנחנו עושים עבירה, אומרים לך, מה אתה עושה? שתייה, אז מה קרה? מה שאתי אומר? אתה לא רואה שקרה משהו. שם אתה נפגש עם האמת, אתה פשוט עומד חשוף מול האמת האלה, אתה מת מבושה. הבושה שורפת אותך. אז למה אומרים 1/60? פשוט בטל ב-60. ב-60 כל דבר מתבטל. רוצים להגיד, האש של פה זה כלום, זה בטל ב-60 מול האש ההיא. אבל זה הכל דבר רוחני. אותו דבר בכיוון החיובי. נהנים מזיו השכינה. זה לא מדובר שם על הנאות מאוכל, מסטייקים. מדובר נהנים מזיו השכינה, נשמה מתענג. איך אומר בספר מסילת ישרים? אומר את זה במפורט. סוד החסידות ושורש העבודה התמימה לדעת מה חובתו בעולמו. ואז אני עומד במתח, מה חובתו בעולמו? אז הוא אומר לי, הנשמה נבראה בשביל להתענג על השם בגן עדן. זה התכלית של הבריאה. ואם לא די לכם, אז הוא מוסיף גם משפט, והמצוות הם רק אמצעים בלבד. זאת אומרת, התכלית היא שאני אתענג. והמצוות זה איך משיגים את הבונוס. זה המניות שאני משקיע. העולם הזה הוא רק פרוזדור. כן. זה הגישה של ספרות המוסר, לעתיב לברורה. עכשיו, הספרות החקירה שמעמיקה יותר בדרוש, רובד הדרוש של הפרדס, אז הם באים ואומרים שהתכלית היא האדם הרי הוא בר שכל. האדם הוא לא רק סוכריה ומקל לעבוד את השם כדי לקבל סוכריות. לילדים קטנים נותנים סוכריות, אבל אדם מבוגר צריך להבין למה הוא עושה ולמי הוא עובד. אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יגיע להכרה בו. ואיך עושים את זה? על ידי התבוננות פילוסופית בגדולת הבורא, בנפלאות הטבע. זה מה שעושים ספר הכוזרי וספר חובת הלבבות וספר מורה נבוכים. הם נותנים את הלוגיקה שיש בתוך כל הקיום מצוות. זה דרגה נוספת. עכשיו הקבלה, כן? היא אומרת, מה זה קבלה? קבלה מתארת את הספירות של הקדוש ברוך הוא. אז היא אומרת, הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא יצר את הספירות, הוא היה כולו בתוך עצמו, כאילו, רק אור אין סוף, אבסטרקטי, והוא רצה לגלות את כל התכונות שיהיו בגלוי, לא רק בפוטנציה. לכן הוא רצה לברוא עולם. זה דרגות שונות. עכשיו, האם יש לכם איזה שאלות על הטעמים האלה, או שהטעמים האלה נראים לכם בסדר, מובנים? אני חושבת שזה, כמו שהוא אמר קודם, שזה הכל מורכב, אנחנו צריכים גם את כל השלבים.
אז בואו ניגע את זה שלב שלב. עוד שאלה. כן. למה נברא העולם? שהתגלה שלמות כוחותיו ופעולותיו. כן. זה לא מסביר למה נברא העולם הזה הגשמי, או, כל או, הברואים או, בעולמות העליונים, או. יש אז להם בוא- יותר הכרה והשגה. אז בואו נלך אחד אחד, נתחיל מהתחתון. אם כל הבריאה הייתה רק שהקדוש ברוך הוא רוצה להרגיש מלך, בשביל להרגיש מלך הוא צריך לברוא איזה מין עולם? גן עדן? לא. אפשר להיות מלך על מלאכים. גשמי. עולם גשמי, כן. עם אדם או בלי אדם? אם אדם חייב להיות... למה? בלי אדם אין על מי למלוך, כן? אבל מה שקשה הוא, למה הוא היה צריך ליצור באדם כאלה יצרים שפלים, ויצרים שהם אנטי הקדוש ברוך הוא. מספיק היה שהוא יעשה לו רק אגו. תראו לכם שהאדם לא רוצה לגזול ולא לרצות, הוא רק רוצה לנוח. אתה אומר לו, בוא תתפלל, אין לי חשק להתפלל. אז אני מתפלל בכוח, אז אני עשיתי אותו מלך. אבל היה יכול לעשות כאילו את היצר הרע בווליום פחות שפל. רק לתת לי אגו, שאני יודע ויש לי את היכולת בחירה להחליט אם אני שומע מה שהוא אומר, או שאני עושה רק את הדברים הקיומיים שלי. ואז הבחירה השלילית הייתה שאני הולך לעשות מה שאני צריך. אבל למה אני צריך לעשות דברים נגדו? למה צריך להגיע לכאלה יצרים שפלים? בלי זה הוא לא יכול להיות מלך? אז לכן זה לא מספק את מלוא התשובה. להיטיב לברואיו, זה איפה שאני הולך, כולם שואלים, זה מאוד מוזר. להיטיב לברואיו יש בזה שתי בעיות. אם התכלית היא לעשות לאדם טוב, זאת אומרת, כאילו הוא אומר, הוא לא צריך את זה, הוא צריך את זה. הוא רק עושה להיטיב לברואיו. אז שתי שאלות יש פה. כשאומרים, איך אמרת קודם, טבע הטוב להיטיב, נותנים דוגמה על זה מאברהם אבינו. אדם שהוא איש, למשל גם פה, יושבים פה גם כן נותנים צדקה כל אחד. אבל אם מסתמן לך עני, אתה נותן לו צדקה. אני לא מכיר הרבה אנשים שלא יכולים לישון בלילה, אוי, לא נתתי להם שום צדקה, בוא נצא לחפש עני. זה רק אדם שהוא כולו כל כך טוב, כמו אברהם אבינו, אז אם יש יום שלא באים אורחים, הוא ממש מרגיש בלחץ. אז הוא מחפש ורץ למצוא אורחים. אז אם אחד רוצה להשליך את זה על הקדוש ברוך הוא, שהוא מרוב שהוא טוב, הוא מוכרח לתת. שמתם לב למילה מוכרח? הקדוש ברוך הוא מוכרח? אצל אברהם אבינו, אם לא היו אורחים, הוא באמת היה נבך, מסכן. אז מה, הקדוש ברוך הוא בלי הנבראים, אז הוא היה אין סוף לפני הזמן של העולם, ומה? היה קשה לו, לא היה עד שיום אחד הוא לא יכול להתאפק יותר, והוא מוכרח לברוא עולם. זה נשמע מוזר. הרי הוא לא זקוק לשום כלום. אין אצלו כזה דבר, תכונה שלוחצת אותו, שדוחפת אותו. עוד שאלה יש. גם אדם שרוצה להיטיב, תראו לכם שאחד מבינינו הוא ממש אדם טוב, שהוא ממש רוצה להיטיב. אבל מה לעשות, הוא גר בעיר, שברוך השם כולם שם עשירים, אין עניים שם. אז מרוב שהוא ירצה להיטיב, אז הוא יברא עניים כדי להיטיב להם. אל תברא, אם השם היה בא לעולם שכבר קיים, והוא רואה איזה אנשים מסכנים, אין להם כלום בחיים, רק אוכלים ושותים, קצת רוחניות, בוא ניתן להם מצוות, שיהיה להם כיף. אבל הוא הרי ברא אותם. אם הוא לא היה בורא, אז לא היה ברואיו. לא היה מי שמסכן, ולא צריך לאף אחד להיטיב. אבל בשביל מה לברוא עניים כדי להיטיב להם? אתם מבינים את הבעייתיות שבזה? צריך מישהו יקבל את כולם... בסדר, אבל אם לא צריך להיטיב, אם יש מישהו חסר, יש כבר, ואני יכול למלט את חסרונו, אז אני אעשה כל מה שאני יכול למלות את חסרונו. אבל אדרבה, אם אני תכלית הטוב, אני לא ארצה לחולל עוני כדי להביא טוב. אבל המטרה היא פה שהאדם ילמד
מהקדוש ברוך הוא ולהתחבר אליו בעזרת... רגע, את קופצת מגמה. כן. אנחנו הולכים אחד אחד. כן. אם המטרה היא להיטיב לברואיו, אז זה קצת כן, בעייתי. כך זה. עכשיו, יש גם בעיה מצד האדם, והיה לי כבר שאלות כאלה. ניסיתי להסביר פעם לאנשים שצריך לקיים מצוות, כי זה פשוט לטובתך, יהיה לך אור השם בגן... אז אחד אמר לי דוגרי, אמר, זה לטובתי? אוקיי, תודה רבה, אני מוותר. ברור. אני מוותר. לא. אני בא למישהו רוצה לתת לו דירה בחינם. איש טוב אני לא. הוא לא רוצה. אני מכניס אותו לבית סוהר. מה זאת אומרת? רציתי לתת לך דירה רצית לעשות לי טוב, נכון? לא מוכן, לא רוצה את הטוב הזה. יש נערים שמסתובבים ברחוב, בא איזה מורה, מה אני רוצה שיהיה לך בגרות, אני רוצה... לא רוצה, תודה רבה, שמעתי, אתה רוצה להיטיב לי? לא רוצה להסתובב ברחוב. למה אתה מעניש אותי? לא רוצה לקבל גן עדן. אם זה מחויבות של מלך... הוא מעניש אותו, אותו בן אדם פשוט לא יודע מה טוב. אוקיי, אבל אם הוא לא רוצה, אתה בא לעשות לי טוב, אז אני מוותר. אם זה עניין של חובה, אז פה לא יכול להתחמק. המלך אמר, אתה רוצה, לא רוצה, לא שואלים אותך. אבל אם זה להיטיב לברואיו, אז תודה רבה, יישר כוח. טוב לי ככה, כמו שאני... איפה זכות הבחירה? מה זה? זה אפר, זה זכות הבחירה. אני בוחר בטוב הגשמי, לא צריך את הטוב שלך. אז זה בעייתי קצת. בואו נעבור הלאה. הגישה שאומרת בגין דלהשתמודין לי, שהקדוש ברוך הוא רצה שעל ידי הבריאה הנבראים יכירו את גדולתו ויגיעו להתלהבות ממנו. אז כתוב בספרי חסידות, שואלים, אם זאת הסיבה? אז היה די שהקדוש ברוך הוא יעצור בבריאת העליונים. הרי גם בעליונים יש נבראים, יש מלאכים, נשמות. הם לא פיזיים, אבל הם משהו. עכשיו בוא נחשוב, מי יותר מכיר ויודע את הגדולה האלוקית? מלאך בשמיים או בן אדם פה בעולם הזה? אפילו אדם שילמד קבלה וחסידות, הוא לא יגיע לאותה רמת ידע שהמלאך רואה את זה. אז אם כל הרצון שלך הוא שיהיה מי שיכיר את גדולתך, אז היה יכול, אוקיי, יברא עולם, אבל למה הוא יברא עולם התחתון הזה? היה מספיק שיברא מלאכים, ואיך כתוב שם כל המלאכים עומדים וצועקים קדוש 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 ומכירים את גדולתו. אז זה כמו רובוטים אז. יש להם דעת. אין להם יצרה ויצרה. כן, שנייה. דעת אבל יש להם, לא רובוטים. זה לא רובוטים. כן, אבל הם רואים ככה, זאת אומרת שהם... בסדר, מה אתה רוצה? שיכירו אותך. אז הם מכירים אותך. אז הם מכירים? מה אתה בורא כאלה יצורים שפלים שבקושי... רוב האנשים הרי לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. הלוואי שמאמינים בקיומו. אבל להכיר מה זה הקדוש ברוך הוא צריך להיות בעל מדרגה. זה לא מדרש אבל? איך? זה לא מדרש? שמשה רבנו בא למלאכים ואמר להם, תראו שיהודי, הנה יהודי, שאדם, בשר ודם, יכול להניח צולים ואתם לא. זה עניין אחר, זה עניין אחר. אז זה לא אותה גישה של אשתמודין לי. כי אם זה היה הגישה של אשתמודין לי, אז הם היו אומרים למשה, תודה רבה שאתה יכול להניח תפילין, אבל מי מכיר אותו יותר? אנחנו. אז אנחנו על הגובה. זה עניין אחר, זה יותר מתאים עם... עכשיו אפשר להוכיח הפוך. זה יותר מתאים, נכון, אתה צודק, תמיד יש מדרשים לכאן ולכאן. זה יותר מתאים לאין מלך בלא עם? אומר להם, אתם עם אתם? אתם אין לכם בחירה חופשית. אז אין כיף לשלוט עליכם, כן? אבל אנחנו גשמיים. חבל שהוא ברא את היצר הרע, זה היה טוב. זה גמרא בקידושין, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלי. זה תמיד ניגודים, גם בספרי הקבלה וגם בספרים של האחרונים, תמיד מביאים שכנגד היצר הרע, ברור, אבל הגוף הקשיא, אל תברא לא את היצר הרע ולא את היצר הטוב ולא תצטרך ניגודים, זאת השאלה. אולי יכול לעשות המון בלי יצר הרע. מה אתה צריך את זה? לנו אתה יכול להסביר אחרי שאני כבר קיים, אז עדיף שיהיה לי גן עדן מה שאני אגמור את החיים שלי כפוד פרוססור, שטוחן אוכל והולך לישון, כן? יש לי עתיד, אז בשבילי אני מבין.
אם השאלה הייתה מה בשבילי, טוב, תורה מצוות, יש לי הרבה הסברים מה להגיד לך. אנחנו שואלים עכשיו מה התכלית של הבורא, הרי לפני שהוא ברא עולם לא היה עולם. לא רק עולם הזה לא היה. לא היה גם גן עדן. לא היה גם 10 ספירות. היה רק עצמותו. פתאום הוא החליט לברוא עולם, ואז השאלה היא למה? מה זה מביא לו? מה הוא צריך את זה? וכאן אנחנו מגיעים לנקודה הגבוהה ביותר של הקבלה, שהוא רוצה לגלות את כוחותיו, להראות שהוא לא רק פוטנציה, אלא הוא יכול גם לעשות את זה. אז פה יהיה לי יותר קשה להסביר לכם למה זה בעייתי, כי צריך פה לדעת קבלה. בקבלה כתוב שאצל הקדוש ברוך הוא, הפוטנציה היא כבר כמו עשויה. אז אם הוא ברא נגיד את עולם האצילות, שזה עולם מאוד נעלה ורוחני, בשבילו זה נקרא כבר שהוא מוציא את הכוחות לפועל. אז מספיק? למה צריך עוד? עכשיו תזכרו כלל מאוד יפה. בניין, אני ראיתי פה בדרך שבאתי, שם שורה של מבנים חדשים, שכונה חדשה שבונים. אז כל הזמן יש תהליך, בונים. מתי אני אדע שהגיעו לתכלית? שהפסיקו, שגמרו לבנות. זאת אומרת, אילו התכלית הייתה רק גדר הפרדה, לא היו עושים חדרים, היו עושים חומה, גדר הפרדה, גם בלי סיד, לא צריך סיד. אם המטרה היא שבני אדם יגורו שם בנחת ובכיף, אז אפילו שלד שלם לא מספיק. צריך גם צבע, צריך גם רהיטים, תלוי איפה. ברגע שהקבלן אומר, גמרנו, מסר את המפתחות, אז אני יודע שהגעתי לתכלית של הבריאה. אז לכן, אילו כל המטרה הייתה רק לגלות שלמות כוחותיו ופעולותיו, היה בורא את עולם האצילות, ואז כולם היו רואים שהוא יכול לברוא ויש לו רחמים וחסדים וספירת המלכות והכל. זהו, מספיק. למה צריך לברוא עולם תחתון ועוד יותר תחתון ועוד יותר תחתון עד הקניון של אריאל? קניון זה הכי תחתון. זה קן של יוון. קן יוון. אז בואו נגיע עכשיו לדרגה החמישית ונראה מה אומרת על כך החסידות. כששואלים את החסידות מהי הסיבה, מה המטרה שהשם ברא את העולם, אז היא מצטטת מאמר חז"ל, ואנחנו נצטרך לעבוד עליו קשה. מאמר חז"ל הזה אומר כך: נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. בית המקדש. רגע. אז קודם נפרק את זה. מה הוא רוצה? דירה. איפה הוא רוצה שיהיה דירה? בתחתונים. מה זה תחתון? מה שהכי תחתון. אם יש עוד תחתון יותר מהתחתון הזה, אז הוא עוד לא הגיע למגמה שהוא רוצה. דרך אגב, זה עונה על השאלה שעניתי בראשון. אמרתי, אם רק מלך בלא עם, למה הוא צריך לעשות לנו יצרים כאלה מגושמים? מספיק היה עושה אותנו אגו, והוא אומר לנו, תניח תפילים, ואני אגיד לו, עכשיו אין לי זמן, אני צריך ללכת לעבודה. אבל למה אני צריך לרצות חזיר וגילוי עריות ועבודה זרה ושפיכות דמים? למה הוא הכניס לנו יצרים כאלה נבזיים? מה זה נותן לו? הרי גם בלי זה אני יכול להיות בעל בחירה והוא ישלוט עליי, יהיה מלך. לפי ההסבר הזה יהיה מובן, הוא רוצה הדבר הכי תחתון שיכול להיות בעולם. לא רק שזה לא רוחני, זה אנטי קדוש ברוך הוא. זה עולם כזה ששם יש אנטי הקדוש ברוך הוא. זה למעשה המעלה הכי גדולה, זאת אומרת כמה שאתה יותר בתחתית, אתה מצליח להגיע להכרה, אז זה הרצון שלו. המעניין, לא הכרה הוא רוצה. משהו אחר. דירה, גם לא שליטה, דירה. טוב, זה נושא מאוד עמוק ורחב, כרגע אני לא יכול להרחיב, אני אומר רק בקצרה. מה הכוונה דירה? בדירה נמצא עצמותו של הקדוש ברוך הוא ממש. לא הערה,
אלא הוא בעצמו. מה הפירוש? אני אסביר את זה קצת. מה ההגדרה של דירה? מישהו יכול להגדיר לי פה? מה ההגדרה של... כל זוג שמתחתן, כן. זה כמו משכן. כן. זאת אומרת צריך דירה. זה... אבל מה ההגדרה של דירה? אם הייתי שואל אותך, תגדיר לי מה זה דירה. פה זה מטאפורה. איך? פה זה מטאפורה. כן, אבל מה ההגדרה של דירה? מקום קבע. מקום קבע. בני ישראל היו במדבר 39 שנים במקום אחד. אז זה דירה כבר או שזה אוהל? לא, אבל רואים את זה גם בפרשה שעכשיו. נו, אז מה ההגדרה של דירה? משכן. אז קבלן יגיד לך, דירה פירושו חלל מוקף ב4 קירות וגג ורצפה. הגדרה טובה או לא? לכאורה. יפה. המבנה שאנחנו יושבים פה עכשיו הוא דירה? לא? בית כנסת. לא, אבל זה משהו הוא בית כנסת, הוא לא דירה. זה איפה שהפרט דירה יכול זה לבוא משהו לידי פרטי ביטוי. של... זה אני חותר. עכשיו, המועדון להבדיל, המועדון גם כן, זה לא דירה. המשרד, אז מה מיוחד בדירה שזה אותו 4 קירות? זה לא כזה. פה, הנה כאלה אלה שיושבים פה, פה בא לידי ביטוי הצד הדוסי שלך, עד כמה אתה דתי. פה אתה בא להתפלל, להביע את... מה אתה עושה במועדון? שם מתבטא הצד החברתי שלך. מה אתה עושה במפעל? גם במפעל יש 4 קירות. שם מתבטא הצד המקצועי שלך. אבל איפה מתבטא אתה ממש? רק בדירה שלך. אין הבדל בצורת הקירות. זה ההבדל הוא שפה זה דירה שלי. פה אני מתגלה בלי פוזות. אתה יודע, בן אדם הוא כולו פוזות. הוא בא בבוקר, נראה כזה אקדמי, ותשאל את אשתו איך הוא מתנהג בבית. זה לא אותו בן אדם. כי פה מתגלה העצם שלך. עכשיו, אמרת נכון, זה מטאפורה. גם אצל הקדוש ברוך הוא אומרים, יש ביטוי כזה, בחצרות השם. מה זה חצרות השם? יש לו גינות למעלה, גן עדן. אבל שמה זה מתגלה האור שלו. לא עצמותו ממש. הוא רצה מקום שממש עצמותו יתגלה שם. דווקא בתחתונים. ואז שואלים אותו, אבל למה? מה אתה כל כך משתוקק דווקא על העולמות? המילה משתוקק היא לא שלי. מאיפה המדרש מוציא שהקדוש ברוך הוא התאווה לדירה בתחתונים? פסוק בשיר השירים. שיר השירים, הכלה מתארת את החתן ואומרת, שוקב עמודי 6. אומר המדרש, מה הרמז פה? שוקב זה העולם שנשתוקק הקדוש ברוך הוא לבוראו ב6 ימים. זה העולם הזה שנברא ב6 ימים, הוא השתוקק אליו. אז בא המדרש תנחומה ואומר, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. עכשיו, המשפט הזה, איזה מילה פה הכי צורמת לנו? נכון? לא התחתונים ולא הדירה, אלא נתאווה. אנחנו רגילים שתאווה זה דבר, א' זה דבר אגואיסטי, ב' זה דבר מגונה, שרוצים להגיד אחד בלטייבל שכמוך. אדם הגיוני עושה דברים שהם הגיוניים, לא מה שבא לי, מתחשק לי. מה זה נתאווה? אז פה החסידות מסבירה, במדרש לא כתוב, החסידות, דרך אגב, חשוב לזכור, אני תכף אטען שהמשפט הזה, נתאווה, הקדוש ברוך הוא, זה הפוינט של כל החסידות. אז זה אחד יגיד, רגע, אבל זה מדרש תנחומה אומר את זה. מכאן אתם רואים שהחסידות לא חידשה שום דבר. הכל כתוב. אבל מי ידע מזה כל הזמן? היה איזה מדרש זרוק, יש הרבה מדרשים שאנחנו לא מכירים אותם בכלל. המעלה של החסידות שהיא תפסה את המדרש הזה והפכה אותו ללוגו. היא הפכה אותו למטרה הראשית שמתווה את הדרך שלנו בעבודת השם. אז מה החסידות המסבירה? מה זה נתאווה?
קוראים לזה נתאווה, יש מילה יותר עדינה, אם אני... בא לי משהו, במקום להגיד נתאווה, איך אפשר להגיד את זה עדין יותר? מתחשב. רצה. רצה, זה לא אומר שזה תאווה. אני רוצה לאכול, אני רעב, זה לא תאווה. לא, זה צריך. צריך, צורך. אז מעניין, אומרת הרזות, בכוונה לא אמרו רצה הקדוש ברוך הוא, אלא נתאווה. למה? כי הכל זה שפה סימבולית. בבן אדם יש שתי רמות של רצונות. יש רצונות שהן עונות על צרכים. למה אתה נושם? לא שייך להגיד, כי התחשק לי. לא התחשק לי, אתה לא יכול בלי לנשום. אתה לא יכול בלי לאכול. להגיד מנה אחרונה זה... או, יפה אמרת. אתה בא למשל לחתונה, והיה אוכל ככה. 3 מנות כבר היה. בעצם אין לך כבר מקום, אבל פתאום באה גלידה, נהיה מקום. מה אתה צריך? אתה רעב? לא. זה מוסיף לך ויטמינים? לא. יש לך גם בעיות עם סוכר ועם שומן, חשוב. בא לי. למה? ככה. זה תאווה. תאווה פירושו רצון נטול סיבה. וזה מה שהתכוונו פה להגיד. הרי כולם תמיד שואלים, אבל למה הוא רצה? למה הוא רצה להיטיב לברואיו? שאלנו קודם. אל תעשה ברואים ואל תיטיב להם. באה החסידות ואומרת, הרמה הכי גבוהה ברצון שלו זה נתאווה. כך הוא רצה. בלי למה. אין לרצון הזה סיבה. ותדעו לכם שזה מאוד קשה להסביר את זה. פה בנקודה הזאת הרבה אנשים נתקעים ואומרים מה באמת. אם התשובה היא ככה, אז אפשר להסביר. כן, רגע, אז האנשים אומרים מה הקונץ? מה זה הדבר הזה? אתה לא יודע לענות, אתה אומר ככה. איך זה? אני רוצה הסבר. חוץ מזה, יש אנשים שאומרים שזה מעליב להגיד על הקדוש ברוך הוא שיש לו קריזות. הייתי יותר משוכנע אם היית מראה לי לוגיקה שהקדוש ברוך הוא הגיוני שהוא יעשה עולם, כי אחרת חסר פה, חסר שם. אתה בא ואומר, ככה הוא רוצה. בא לו. איך? בשביל זה יש את הסקולה של הפילוסופיה. זו תגובה שאלה, זו תגובה שאלה, למה חב"ד לא הולכת באסכולה הזאת? מה זה יהיה הגיוני ונחמד? ואיך אתה משפיע על בן אדם ברחוב שרוצה לגרם, אם אתה מסביר לו הגיוני, אתה אומר, וואו, לא חשבתי על זה, זה רעיון, באמת נכון. אתה בא ואומר לו, תפילין, למה? ככה השם רצה. נתאווה. זה נשמע מוזר, כן. אני חושבת שזה בגלל שאנשים שלא כך מאמינים רוצים להמחיש להם את זה, בגלל זה אומרים נתאווה. לא, הפוך. אם לא מאמינים צריך להסביר להם למה השם עשה את זה. אם תגיד לו ככה, אז הוא יגיד, ואני לא רוצה לקיים את רצונו ככה. כאילו בשפה שלנו. הפוך, אז הוא יגיד, אם הוא רוצה ככה, אז אני לא רוצה. למה ככה? אבל ככל שאדם מעמיק יותר, הוא מבין כמה זה כביכול יותר פשוט, וזה כל התהליך של 4 יסודות כמו שדיברנו, 4 הקומות והחמישית. ככל שאדם הוא באמת מעמיק יותר, הוא מבין שהוא לא מבין כלום, והוא מגיע למסקנה הסופית שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, וכנראה אין לזה סיבה, כי זה באמת מה שהוא רצה. הוא רצה להיטיב, הוא רצה להיות מלך, הוא רצה בעצם את כל 4 היסודות, ובסופו של דבר... בלי סיבה. רב, כן. אני חושבת, יש לי כזה בין רעיון, זה כמו נגיד אם אני יושבת עם הנכדים שלי, ואני משחקת איתם, הם יצורים שהם באו מבריאה מהם, אבל כיף לי לשבת איתם ולשחק איתם, זה כאילו מין תאווה כזאת, לשבת, זה לא תאווה במובן שלי, זה תאווה לשבת איתם, להיות איתם. אבל יש לזה מניע לתאווה הזאת? כן, זה סיפוק. זה סיפוק, בדיוק. יפה, הסיפוק הזה חסר לך? לא היית מוותרת עליו. הסיפוק הזה... מה פירוש סיפוק? שבלי זה אני לא מסופק. אז זה מה שרציתי להגיד, אצל בן אדם, אפילו התאווה, שקראנו לזה בלי סיבה, זה גם לא באמת בלי סיבה.
זה עושה לי כיף. חסר בי משהו. חסר, בלי זה אני אומלל כזה. אבל הקדוש ברוך הוא זה כל השאלה, הרי הוא הכל, לא חסר לו כלום. אז מה הפירוש נתאווה? יותר מזה, אנשים שואלים, טוב, זה כבר עמוק מדי, ננסה לעשות את זה בקיצור. יש אנשים ששואלים, זה לא יפה בכלל להגיד על הקדוש ברוך הוא, לא רק להתאווה, גם לא יפה להגיד רצה. מעניין, יש כופרים שהכפירה שלהם מתבססת על אמונה, זה הכי מצחיק. הוא לא אומר שאין אלוקים, הוא כל כך מאמין באלוקים שהוא מגיע לידי כפירה. איך? הוא אומר ככה, אלוקים לא רוצה חס ושלום שום דבר. למה? הוא אומר, מה זה רוצה? רוצה הפירוש שחסר לו. אני מאמין באלוקים, לא חסר לו כלום. אז אם לא חסר לו כלום, הוא לא רוצה. זה לא יפה להגיד עליו שהוא רוצה. אז אתה שואל, מה רוצה אלוקים? הוא אומר, אם זה אלוקים, אין לו רצונות בכלל. איך אתה מעז להגיד על אלוקים שהוא רוצה? או שהם אומרים כזה דבר, הם לא יושבים, הקדוש ברוך הוא לא יושב עם פנקס חשבונות, מה הוא, אין לו מה... זה עניין אחר, זה לגבי שכר ועונש. מדברים פה יותר מזה, עזוב שכר ועונש. אין לו רצונות בכלל, כי רצונות מתאים לאחד שחסר לו משהו והוא רוצה להשיג את זה, אז הוא רוצה. אחד שהוא כל יכול והוא כל בלי גבול, אין לו, לא משעמם לו ולא חסר לו והוא לא רעב, הוא לא זקוק לתשומת לב, אז הוא לא צריך כלום. מי שלא צריך כלום לא רוצה כלום. מי שטען את הטענות האלה, זה לא אנשים עמי הרצון. בדיוק בתקופה שלפני החזיות אתה יודע את שבתאי צבי, יימח שמו. זה לא שבתאי צבי, זה שפינוזה. גם שבתאי צבי, ושבתאי צבי דווקא מתוך התורה, הוא שלט בקבלה ישר והפוך הרי. זה מה שאני גם בא... בתלמוד, ומתוך זה הוא כפר. זה מה שאני בא להגיד פה. זה לא אנשים טיפשים. זה מה שאני רוצה לענות על זה, לא להשאיר את זה ככה. והתשובה היא, הם רצו לשבח את הקדוש ברוך הוא, ובסוף נמצאו מקלקלים. למה? אם אתה אומר, הקדוש ברוך הוא כל יכול, לא זקוק לכלום, אז מילא לא שייך אצלו רצון. אז אני אשאל אותו, הקדוש ברוך הוא יכול לרצות? לא. כי אין אצלו רצון. אז איך נהייתה הבריאה ממנו? אז הם אומרים, זה נהיה בעל כורחו. כמו שמהשמש יוצא אור, אז לא שייך להגיד, השמש רצתה להאיר. היא פשוט כזה דבר שמאיר. אז תשמע מה עשית. עשית את הקדוש ברוך הוא למין גולם כזה, שחייב לצאת ממנו בריאה. הוא לא שולט על זה, הוא לא יכול שלא לברוא. הפכת אותו לאבן. וכלום. אבל לא, אבל... רגע, מה באה החסידות ואומרת? כל השאלה שהמצאת, אדוני, זה הכל בא מזה שהפכת את הקדוש ברוך הוא כמו אדם. אתה מכיר רצונות של בן אדם, רצונות שלנו. אצלנו הרצונות הם פונקציה של צורך. ולכן זה נראה לך מוזר להגיד שהקדוש ברוך הוא צריך משהו? וכל שכן שהוא מתאווה למשהו? לא מתאים? אבל האמת היא שזה לא נכון. אין דבר שמעיד יותר על חופשיות וכל יכול כמו רצון. ההפך מרצון זה מוכרח. עכשיו, אצלנו כבני אדם, השפה שלנו לא אמיתית, לא מדויקת. ששואל מישהו, למה אתה אוכל? אני אומר, כי אני רוצה לאכול. אתה רוצה לאכול? זה פשוט הרצון, אתה רוצה, כן? בוא נראה, אם אתה רוצה, אתה יכול גם לרצות שלא? בוא נראה אותך, אל תאכל. לא, אני לא יכול. זה לא אתה רוצה לאכול, אתה נדחף לאכול. זאת אומרת, אצלנו רצון זה דחף. הקדוש ברוך הוא אין לו מי שידחף אותו. אין לו טבע, אין לו רעבון ואין לו שעמום, אין לו מה שידחף אותו. אבל רצון במובן הטהור של המילה הזה, אתה יודע מה זה רצון? אני רוצה כי אני רוצה לרצות. מה הניע אותך? אותי אפשר להניע? הקדוש ברוך הוא יכול להיות משהו שהניע אותו? אין לו מה שמניע אותו. אז למה הוא עושה? כי הוא חופשי לרצות מה שהוא רוצה. להפך, הוא היחידי שהוא יכול לרצות. הרצונות שלך, אתה קורא לזה רצון, אבל זה דחף ששתלו בך. אתה לא יכול שלא לרצות. זאת אומרת, אם אני הולכת להתפלל, זה דחף? ודאי.
לא שאני רוצה להתפלל. אבל הרצון נובע מאיזשהו צורך. יש צורך פיזי של אוכל ויש צורך רוחני. ברור שיש לי צורך להתפלל. בדיוק, אז זה כבר, זאת אומרת, יש משהו שמניע אותי להתפלל. אם זה הרצון להתפרק לפני הקדוש ברוך הוא, אם זה הרצון לקבל את הברכות שלו, אם זה הרצון לקיים את רצונו, אבל הקדוש ברוך הוא יכול לרצות ככה. למה כדור השמש הוא עגול? התשובה היא ככה, השם רצה. יש בזה היגיון? לא. אז יוצא שפנימיות החסידות אומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו איזו מטרה שככה הוא רצה. אין לך מה לחפש בהיגיון, היא לא מביאה שום תועלת, אלא הוא פשוט, כי הוא לא צריך תועלת. תועלת צריך מי שחסר לו. הוא פשוט רוצה כך. אז יבוא אחד ושאל, אם ככה, מה הביג דיל של רצון כזה שאין בו שום ערך? התשובה היא, זה שזה רצון השם, זה הערך שלו. כשאתה מתחבר לרצון כזה, שהוא הרצון של עצמותו יתברך, פה התחברת אליו. אז למה החסידות התנגדה כל כך למחקר? מה זה? החסידות... להפך, זה הרבה יותר גבוה מהמחקר. המחקר מביא סיבות הגיוניות לקדוש ברוך הוא. הנה, בוא ניקח דוגמא, אתה שאלת שאלה מאוד בסיסית. רבי נחמן מביא את זה רק רגע. לא רק רבי נחמן, גם הרבה אדמו"רים מביאים את זה. מה? שהחסידות מאוד מתנגדת לעניין של לחקור. כן, אבל אני בא להגיד לך שזה הרבה יותר עמוק. לא צריך, אחת הסיבות של ההתנגדות, חוץ מזה שהטעמים שהרמב"ם אומר הם טעמים מאוד נמוכים, שמתאימים לנבוכים, וכי שמיטה שבאה עלינו לטובה. אומר הרמב"ם זה כדי שהאדמה תיתן פריה, תנוח, שלא ייגמר לה הבטריות. לכן אני שומר שמיטה, נשמע מאוד טעם של קופת חולים, טעם של קופת חולים כזה. למה לא אוכלים חזיר? כי זה לא בריא. אז פה נגענו עכשיו בנקודה המעניינת. שאל אדם רגיל, אפילו דתי, פה אתם תראו את המעלה של החסידות. שאל אדם דתי רגיל, למה אסור לאכול חזיר? בסדר, עכשיו אני הולך יותר עמוק, למה הוא ציווה לו לאכול חזיר? מה יש בזה? זה לא חוק. דבר שהוא חוק, אתה אומר, אין איזה טעם. יש הרבה מצוות שהן לא חוקים. מה ההיגיון? למה אסור לאכול חזיר? אחד אמר לי כי הוא מלוכלך בבוט, והפרה מה היא הולכת בהרבה ניילון? גם מלוכלכת בבוט. לעומת זאת כתוב שהוא עתיד לבוא לחזור. נכון, עוד יותר קשה. אז מה רוב האנשים אומרים? אתם יודעים מה הם אומרים? יש בחזיר איזו תכונה של טומאה. זה לא דבר של חיידקים, אי אפשר לראות את זה במיקרוסקופ. אבל זה מין תכונה שלילית, שמי שאוכל את זה, זה מטמטם לו את המוח ואת הלב. זה נקרא טעמי מצוות. כן, זה יכול להיות כתוב גם ברמב"ם דבר כזה. שהשם רוצה שיהיה לנו מוח נקי וטהור, ואז המאכלות האסורות מטמטם את המוח ואת הלב. נשמע הגיוני, נכון? בוא תראה עכשיו מה הבעיה. מה קדם למה? קודם היה בעולם חזיר, ולכן השם אסר אותו? או קודם היה הקדוש ברוך הוא והוא ברא את החזיר? אז אילו הקדוש ברוך הוא חס וחלילה, כן? אילו הקדוש ברוך הוא היה בא לעולם שכבר נמצא, גמור, וכל מומחיותו של הקדוש ברוך הוא שהוא יודע לעשות בקרת איכות, מה שאנחנו לא יודעים. הוא מסתכל עם המיקרוסקופ שלו ואומר, וואי חבר'ה, אני מזהה בתוך החזיר, יש פיגמנטים רעלניים, כן? אז תיזהרו, אני לבד לא הייתי יודע מזה, ברוך השם שהוא אמר לי, הרופא המומחה אמר לי, כן? אבל אז תאר לך אם אני אשאל את הקדוש ברוך הוא שאלה כזאת, בוא נשאול, למה אסרת לי את החזיר? דווקא אני מאוד אוהב חזיר, תאסור לי גפילטע פיש, אני אשמע בקולך. בואו נעשה לי עסקה, תעשור משהו אחר. אז אם הקדוש ברוך הוא היה כזה, אז הוא היה אומר, מה אתה רוצה ממני? אני לא יכול לא לאסור את זה. הרעל שיש בו מכריח אותי להגיד שהוא אסור. זה לא אני עשיתי, זה ככה העובדות.
אז מה יוצא מזה? שהנתונים הם עובדה קיימת, והם הכריחו את הקדוש ברוך הוא להגיד שזה אסור. וכי מה הוא יגיד שאסור? מה שאין בו רעל. זה כמו רופא, אוסר עליך משהו ואתה בא ואומר, דווקא את זה אני אוהב, דוקטור, תאסור לי משהו אחר. אז הוא יגיד, מה אתה חושב שאני אוסר לך את זה סתם בקריזה? זה נתונים. האוכל הזה גורם צרבת, אז אני אומר לך, אסור, מה אתה רוצה להחליף את זה? אני לא יכול לעשות. אז זאת אומרת שהרופא לא יכול להחליט מה הוא רוצה, להפך, יש נתונים, אתה רוצה להגיד גם הקדוש ברוך הוא? לא. אז יוצא שהעולם משפיע על הקדוש, אבל הוא ברא אותו. אז אפשר לשאול את הקדוש ברוך הוא, איך לא עלה על דעתך רעיון פשוט? אתה בראת את החזיר, תברא אותו שהוא לא טמא, ואז הוא לא יטמטם למוות עליהם. הכי טוב, לא? אבל יש סיבה יותר עמוקה לגבי... מה יותר עמוקה? לגבי שממשילים את החזיר לאדום. עוד פעם, אז שוב, אל תמשיל אותו לאדום, תמשיל אותו לישראל. כי המקור שלו... אז שוב, מי עשה את זה שהמקור שלו הוא ככה? מי עשה את זה? הוא. אתה תעשה לא ככה, תעשה שהחזיר יהיה המקור של ישראל על שם חזרה בתשובה. חזיר בתשובה. ואז החזיר יהיה קדוש, והפרה יהיה האמא של העגל, אז אותה יהיה אסור. זה הרעיון הגדול של החסידות, שהיא לוקחת דווקא את הדברים שהם הבעייתיים, רבי נחמן מעריך על זה הרבה, ומעלה אותם. בלשון החסידות זה נקרא מעלה ניצוצות. שוב, אבל השאלה היא למה זה בכלל טמא? כי ברא אותו ככה. אז שלא יברא אותו טמא ולא יהיו בעיות. יש לו סיבה. זאת אומרת, לא טומאת החזיר היא הסיבה לאיסור. אתה יודע מה החסידות מסבירה? הוא אסר את החזיר כי כך נתאווה לאסור את החזיר. בלי שום טעם. אחרי שהחזיר אסור, אז הוא באמת עושה בעיות רוחניות. אז זאת אומרת, זה לא יהיה שקר לומר שהחזיר מטמטם את המוח ואת הלב, זה נכון. אבל לא בגלל זה השם אסר אותו, הפוך. בגלל שהשם אסר אותו, לכן הוא מטמטם את המוח ואת הלב. עכשיו, יש לי ראיה לזה בדרך הניגלה, ראיה מאוד מעניינת. תרנגולת, ציוו עלינו לשחוט אותה. איך שוחטים? פה מהצבא. אם אני אקח תרנגולת ואני נעץ את הציפורן בעורף של התרנגולת ויקרא לה את הראש. זה נפילה. ואם אני אוכל את זה, מטמטם את המוח ואת הלב, נכון? מגיע בית המקדש, יש עולת העוף. אומר הקדוש ברוך הוא, מליקה. ריבונו של עולם, אולי נעשה שחיטה, שיהיה לכל הדעות. אם תעשה שחיטה, היא תהיה פסולה. איך זה? אבל אתה אמרת זה טמא כי אני אמרתי. ופה אני אמרתי הפוך, אז זה הפוך טמא. זה מזכיר לי את השבת ואת מה שאנחנו שומרים מצוות ומה שביום שבת עושים הקדוש ברוך הוא. עושים לו קורבנות, עושים לו... כן, הנה, קורבנות בשבת. אסור לעשות אש בשבת. הוא אמר אז האש הזאת שאתה עושה בשבת בבית המקדש היא מצווה. מה זה מראה? שהשורש של כל הדברים זה אין אצל הקדוש ברוך הוא למה. מישהו אמר פה קודם, למה? יאמרו הגויים. אצל היהודים אומרים אשרי העם שככה לא. ככה זה בגימטריה מה? מה השם אלוקיך שואל מעמך? לא למה. עכשיו בואו נראה מה זה עושה לנו אם אתה תופס את הרעיון הזה. זה הופך אותך לאפס מוחלט. עכשיו אתם תבינו מה ההבדל בין 4 דרגות שבתורה, הלכה, מוסר, חקירה, קבלה. כל אלה הם הסברים של אינטרס של הנברא. אתה תזכה להיות חייל של הקדוש ברוך הוא. השם רוצה להיות מלך ואתה תהיה העם. זה מעלה. או שהוא אומר להיטיב לברואיו, אתה תקבל גן עדן. או שהוא אומר לו, אתה תגיע להבנה עמוקה, לא תהיה אדם מצומצם, אתה תכיר את הבורא ותהיה בדרגת פילוסוף. או שהקבלה אומרת לו, אתה תגיע להשראה וגילוי ייחודים עליונים.
באה החסידות ואומרת שהוא מייחודים ושהוא מעניינים, כך הוא רצה. ומה איתי? אתה בכלל לא מציאות, אתה לא מציאות. אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. עכשיו אני אתן לכם דוגמה מהחיים, כי זה קשה מאוד להבין את זה. בחיים יש הרבה יחסים, יש רב ותלמיד, יש אבא ובן, יש איש ואישה, יש מלך ועבד. באיזה מכל היחסים האלה אתם מצאתם שמישהו עושה מה שהשני אומר לו ללא שום תמורה? עבד למלך. לא, לא. הוא מפחד. הורים לילדים. איך? הורים לילדים? הלוואי וזה היה ככה. אפילו הורים וילדים יש פה הרבה אגו. והראיה, אם הילד שלך מוצלח, איך אתה אוהב אותו? אם הוא לא מוצלח, אתה נכניס לו פליק. נו, כשבאים אורחים, ינקלה, נו, תגיד א' ב', תראה לכולם. זה החלון ראווה שלך. למה שילד מתנהג לא טוב, האבא כל כך כועס? האדם הזר פחות כועס, הוא יכול לחנך אותו. האבא הוא תעצבן, אתה לא מתבייש שעשית לי בושות? כן? כל האהבה הזאת היא אהבה אגואיסטית. הבן שלי, איך הוא? נחמד, נכון? איש ואישה, גם אותו דבר. כל אחד מצפה מהשני משהו, לא בחינם. איפה יש מישהו שלא 8 שעות, 24 שעות ביום, כל החיים עושה את רצון השני ללא שום בקשת תמורה? מכירים? מי? מי? תלמיד ומורה? מה פתאום? הלוואי, תלמיד ומורה עושה גם... אני חשבתי שרק העבד, כי הוא לא מקבל משכורת. לא, העבד גם כן, אבל יש... לא כל דבר... הוא נושם לא לפי ההוראות של הבורא. יש לו כמה דברים שהוא צריך לעשות, יש לו גם שעת שינה, כשהוא ישן הוא לא מקיים שום פקודות. הוא עובד 8 שעות, הוא אומר את העבודה שלו. אתם יודעים למה אתם לא מכירים אותו? כי הוא הכי קרוב אליכם. הגוף עובד את הנפש. הגוף, מה שהנפש רוצה, העבד והמלך אפילו מייעשה כל מה אבל צריך להגיד לו, היי, תעשה ככה. אם הוא לא יגיד לו, המלך רוצה, העבד לא יודע שהוא רוצה. לגוף, אני לא צריך להגיד ליד, יד, נו, תתרוממי. אני רק רוצה, היד מתרומם. עכשיו, לא יצויר שהגוף היה יכול לדבר, הייתי שואל אותו, תגיד לי, אתה שפוט של הנפש? כל היום לעשות, צא קצת לחופש. למה אתה כל הזמן עושה מה שהיא אומרת לך? איפה העצמאות שלך? זה יענה לך, אם יהיה לי עצמאות, תיקחו אותי לקבר. אני פשוט חי. מה אתה מקבל בשביל זה? הגוף מתפלא. בשביל לחיות אני צריך לקבל משהו? העבד עושה רצון המלך לא בשביל לחיות. ככה נוצרו היחסים, שהוא בא לגובה, והוא יכול להכריח אותי. הלוואי שלא היה מלך בכלל, הייתי חי טוב בלי מלך. הגוף, למה הוא עושה את רצון הנפש? בשביל זה הוא נברא, זה כל החיים שלו. זה דרגת התבטלות טוטלית לקדוש ברוך הוא. עכשיו נסיים את החוב שלנו, אנחנו עוד נרחיב בזה בשיעורים אחרים. שאלנו שאלה, למה חסידות נקראת רזין דרזין? טקסטים מאוד מובנים החסידות. למה אתה קורא לזה? זה אפילו לא רזין. למה רזין דרזין? דבר שני שאלנו, מה משמעות הכפל רזין דרזין? אם רזין זה סוד, אז זהו, גמר. אז אני אסיים לכם עם מילתא דבדיחותא, שנעלה אותה לקדושה. כי במקור, המילתא דבדיחותא הזאת היא של מתנגדים שצחקו על החסידים. אנחנו נעלה את זה לקדושה. אמרו פעם הליטאים, צחקו על הדבורים של החסידים, אז אמרו, מה ההבדל בין רזין לבין רזין דרזין? אמרו, רזין זה שיושב הדבור, והדבורים תמיד מדברים עניינים מיסטיים כאלה, כל הציבור לא מבין כלום מה הרבא אומר. זה רזין, אבל הרבא עצמו,
כן יודע מה הוא מדבר. רק החסידים שלו הם פשוט בערים ולא מבינים, אז זה רזין. מה זה רזין דרזין? הם צחקו ואמרו שלא רק החסידים לא מבינים מה הוא אומר, גם הרב בעצמו לא מבין מה הוא מדבר. זה נקרא רזין דרזין. אז אני לוקח את הבדיחה הזאת ומעלה אותה לקדושה. בואו תראו. מה זה רזין בפשט? קבלה. למה קבלה נקראת רזין? אתם יודעים למה? בגלל שרוב בני האדם לא יורדים לעומק הנימוק. קח דוגמה, בשר וחלב. על פניו אין לזה טעם. חוק. הקבלה יש טעם. אומרים שבשר זה גבורה, וחלב זה חסד. ולחבר את החסד והגבורה זה עושה קצר בעולמות העליונים. אז האיש הפשוט, מה הוא מבין בזה? הוא לא יודע מה זה חסד, לא יודע מה זה גבורה, אבל יש טעם פה או אין טעם? מה אתם אומרים? אז למה קוראים לזה רזין? כי בני אדם רגילים לא מבינים את עומק הטעם, הם גם לא מבינים מה זה חסד, מה זה גבורה, ולמה זה עושה קצר, אבל יש פה טעם. ועל הדרך הזאת, כל המצוות, אפילו חוקים, מעניין. פרה אדומה, היה לנו חוק, נכון? חוקה חקקתי גזירה, אותו רש"י שאומר חוקה חקקתי גזירה גזרתי, אחרי זה אומר ביסודו של משה הדרשן מצאתי, הוא נותן לך הסבר, פרה על שם תבוא אם ותקנח צועת בנה העגל, אדומה על שם החטא אשר לא עלה עליה, אין יש טעם, ועל פי קבלה בטח שיש טעם, ויש גם טעם לתפילין, למה 4 ולמה זה פה מונח ולמה הקשר פה ולמה הכל על פי קבלה. אבל האיש הפשוט לא יודע קבלה, אז קוראים לזה רזין. אבל הרבה, מה פירוש הרבה? אצילות זה כמו הרבה, כן? אז אצילות, אם תשאל את אצילות, יש טעם? תגיד כן, יש טעם. מה הטעם? חסד וגבורה, אסור לערבב, שעטנז. זה מהצומח, זה מהחי, זה לא טוב ביחד. אז יש טעם, רק זה טעם שלא מובן לבני אנוש, רק למקובלים. אבל המקובל יודע טעם. כשאתה מגיע לנתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה ותחתונים, לא מתכוונים להגיד שהטקסט של התניא הוא סוד כזה שאפשר להשיג אותו. לא זה מתכוונים. מבחינת הטקסטים של החסידות הם מאוד מובנים. מתכוונים להגיד שהרעיון של החסידות הוא שתכלית, אם תשאל למה, ככה. אז יבוא אדם ויגיד, אנחנו לא מבינים טעם. אבל הקדוש ברוך הוא, בטח הוא, יש לו טעם. אז באים ואומרים לך, הקדוש ברוך הוא בעצמו אין לו טעם. כי אין עקרונית אצלו טעם פירושו מניע. ההיגיון מחייב. אין אצלו היגיון שמחייב, הוא ברא את ההיגיון. אז לכן לא יכול להיות שום היגיון שיחייב אותו. אז זה כאילו הרבה בעצמו, הקדוש ברוך הוא לא יודע טעם. כך רציתי. זה נקרא רזין דרזין. לכן החסידות נקראת רזין דרזין. זה מה שאומרים ככה עלה במחשבתו? בדיוק. שתוק, ככה עלה במחשב. מי שמאמץ את זה חזק ומכניס את זה, זה גם מונע על הרבה שאלות. הנה עכשיו היה לנו שבוע קשה מאוד. ואנשים שואלים, מה, למה, ומה יש לקדוש ברוך הוא מזה? ואיך הוא לא שומע תפילתם של מאות ואלפים וזה. והיו כבר שאלות כאלה, כשמשה רבנו ראה מה עשו לרבי עקיבא. סרקו את בשרו במסריקות של ברזל, רבי עקיבא הצדיק הגדול. אז הוא שואל אותו, זו תורה וזו שכרה? מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, כך עלה במחשבה. אז מה, זה קריזות? לא. הרצונות שלו לא מונעים על ידי טעם. אז איך יש טעמי המצוות? פה נסיים בזה. אז איך יש טעמי המצוות? התשובה היא, לפעמים הקדוש ברוך הוא לא יכול להחזיק אותנו במצב שכל הזמן נהיה אאוט מכל טעם ונהיה בטלים כמו גוף לנפש. הבן אדם הוא אגואיסט, הוא צריך איזה הסברים. אז תובלים לו את זה ברוטב של שכל. יש לה איזה משל יפה. אתם יודעים מה עושים שיש כאב ראש? אקמול. מה עושים שלילד קטן יש כאב ראש? הוא לא רוצה לקחת את הכדור הזה, הוא לא יכול לבלוע אותו. מה?
אקמולי, מה ההבדל? זה אותו חומר, רק מה, באקמולי שמים פטל, אז הילד אומר, תביא עוד. אז יבוא אחד להגיד, מה אתה עובד עליו? הרי לא הפטל מרפא, רק החומר. בשביל מה שמת לו פטל? תן לו את החומר הזה, אבל הוא לא כלי, הוא ירק את זה. תסביר לו 1000 פעמים, אבל זה מרפא. אין איזה טעם. אתה יודע מה? נדביל לך את זה בטעם. אז אני אגיד לך שחזיר אסור בגלל שזה גורם זה וזה וזה. ככה. אז הבן אדם אומר, עכשיו הבנתי, אז זה טעים לו. אבל למה באמת זה אסור? זה טעם. ככה שהם רצה. עכשיו אתה אמרת נקודה חשובה קודם, כן? אמרת שבכל הטעמים האלה אין משהו שלא נכון. בזה רציתי באמת לסגור את הנושא. חס ושלום לומר על הטעמים, כי זה טעמים של חז"ל, אין מלך ולא עם כתוב בחז"ל. להיטיב לברואיו כתוב ברמח"ל. בגין דלהשתמודלה כתוב בזוהר. גילוי שלמות כוחותיו ופעולותיו כתוב בקבלה. אז מה, כל זה לא נכון? רק החסידות נכון? חס ושלום. אז אני אסיים דבר בשם אומרו. שמעתי מהמקובל בכפר חב"ד, הרב יצחק גינזבורג. אמר דבר יפה. תסתכלו עכשיו, נעשה עכשיו נעוץ תחילתן בסופם. תראו את השורה הראשונה. מאיפה השורש של כל 4 הדרגות האלה? תתא, כנגד איזה ספירה זה? אתם רואים בשורה השלישית? ספירת מלכות, נכון? ו' זה זעיר אנפין. מי שיודע מה זה זעיר אנפין? 6 המידות שהם רגש. בריאה, הילה זה בינה, י' זה חוכמה. אז בואו נראה עכשיו למטה. אומר הרב גינזבורג, זה לא עניין של מחלוקת, אלא כל אחד מהטעמים מושרש בדרגה אחרת בספירות. אז כשאתה בא לספירת המלכות ושואל אותה, מלכות, אולי תסבירי לי בשביל מה נברא העולם? מה תגיד ספירת המלכות? אין מלך בלא עם, אני הרי ספירת המלכות. אם לא היה עולם, איך הייתי מלך? אבל אני עולה יותר גבוה ושואל את הוו. מי זה הוו? המידות של הקדוש ברוך הוא. מה זה מידות? רגש. למה נברא העולם? מה יגיד הרגש? להיטיב לברואיו. שאל אותי מישהו, אבל זה לא רק להיטיב, זה גם להעניש. אצל הקדוש ברוך הוא, הלהעניש הוא לא נקמה. זה רחץ השם מצועד בנות ציון. הוא מנקה אותו לקראת אחרי זה, הוא יוכל להיכנס לגן עדן. אז זאת אומרת שאם שואלים את הרובד של הרגש בספירות, שזה חסד, גבורה, תפארת, אז הם אומרים שהתכלית היא להיטיב לברואיו. כשעולים להי עילאה, שזה הבינה, שואלים בינה של הקדוש ברוך הוא, מה את אומרת? למה נברא העולם? מה אומרת הבינה? כדי שאנשים יבינו את גדולתו. בגין דלהשתמוד אין להם. כשעולים לחוכמה, שחוכמה זה י', חוכמה זה בחסידות, זה לא חוכמולוגיה. חוכמה זה כוח ההברקה של הגרעין הראשון של השכל. אנחנו קוראים לזה ברק המבריק. מה זה ברק? גילוי. קודם לא היה בגלוי ופק, משהו הבריק. גילוי שלמות כוחותיו ופעולותיו. אבל כשמגיעים מה למעלה מהחוכמה, תסתכלו בספירות, בשלישי. כתר. מה זה כתר? מעל לראש. מה זה בכוחות הנפש של האדם? כתר? רצון. הרצון נקרא כתר. אותי הצינור. כן? הרצון הוא השורש של החוכמה. למה ככה אתה מבין? כי ככה אני רוצה. אז כששואלים את הרצון של הקדוש ברוך הוא, מה אתה אומר? מה הסיבה שנברא העולם? מה היה הרצון? כך רציתי. נתאווה. והמילה ככה היא ראשי תיבות, כתר כל הכתרים. זה הסיבה של כל הסיבות. אז עכשיו אנחנו מבינים, קיבלנו קצת מבנה,
ואנחנו מבינים, כמו שהעיר את הבחור, שבאמת כל הרבדים חשובים. אי אפשר להתחיל בלי הלכה. צריך גם קצת מוסר, וצריך גם להבין, חקירה, וצריך גם סוד. אבל השיא לקראת סוף ההיסטוריה היהודית, מעניין שבהתחלה התגלתה רק ההלכה. בזמן משה רבנו לא היה מוסר. כל הדורות הראשונים עסקו רק במה עושים, מה לא עושים, מה עושים, מה לא עושים. תקופות יותר מאוחרות התגלה המוסר, שיהיה מוטיבציה למה לעשות ולמה לא לעשות. אחר כך לא היה מספיק שתאיים בשכר ועונש, כי היו אנשים שגם לא האמינו בזה. אז צריך הוכחות, שכליות, פילוסופיות. אז הגיעה התקופה של תור הזהב בספרד עם הפילוסופיה וזה. אחר כך הגיעו המקובלים, אנשים לא הסתפקו רק עם שכל רציונלי, הם רוצים לראות בתורה דברים יותר מיסטיים. הגיעה הקבלה, אבל לקראת הגאולה השלמה, לקראת התקופה, העידן המשיחי, משיחי זה אותיות חמישי, כן? אז הגענו לדרגה החמישית, התגלות החסידות, שהיא אומרת שהתכלית היא לשמה. לא בשביל שום עניינים. הוא רוצה, ואני הבורג שעושה את מה שהוא רוצה. זה נקרא רזין דרזין. שאלה אחרונה באמת, למה לקחת, זו השאלה שגם המתנגדים שאלו, למה לקחת רעיונות כאלה משגבים ולפשוט אותם לעיני כל העם? זה צריך להיות רעיונות של אנשים גדולים ומקובלים, יפה מאוד. עכשיו, הבנתי את השאלה. נחזור למה תכלית הבריאה. תחזור, מהי תכלית הבריאה לפי החסידות? דירה למי? למי דירה? התחתונים. למי? לא איפה. מי הדייר? לאלה שהכי לא לא סתם הקדוש ברוך הוא, עצמותו ממש. זה העניינים הכי גבוהים. למה להוריד את זה בתחתונים? תוריד את זה לגן עדן. אני רואה שמה אני אעשה? זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. למה לקחת נשמה כזאת קדושה ולהוריד אותה לגוף? למה לקחת תורה חמדה גנוזה ולהוריד אותה לבשר ודם? מי טען את זה? המלאכים. וגם המלאכים, פעם אמרתי בהלצה, המלאכים טענו את זה, ובזמן בהלתניא היו המתנגדים שטענו את זה. כזה דבר עמוק כמו החסידות, איך אתה מוריד את זה להמון העם? מה המשותף בין שניהם? בין המלאכים ואלה שטענו, התנגדו לחסידות, שניהם לא בני אדם. אישה אחת אמרה לחברתה, בעלי ממש מלאך, אז היא אומרת לה גם שלי לא בן אדם. זאת הנקודה בעצם. כל עניין החסידות זה לקחת את הדברים הכי עמוקים, זה הסוד של התכלית הבריאה. ואם אתה... כי ככה רצה השם. זה גם הביטוי הכי נשגב של... רק שנייה. זה גם הביטוי הכי נשגב של בלי גבול. כי אם אתה משאיר את הבלי גבול רק בבלי גבול, אז יש לו מגבלה, הוא לא יכול לרדת לגבול. אם אתה משאיר רק את הגבול, זה גם מגבלה. אבל אם אני יכול לקחת את כל הבלי גבול וללמד טניה, איזה פריק שנמצא בתאילנד, והוא מבין את זה וחוזר בתשובה, וואו, איזה תענוג יש לקדוש ברוך הוא. ועדיין לא קופצים ישר לטניה. בסדר, אבל זה התכלית. אבל זו התכלית. אבל לא מגיעים ישר לתכלית. לפעמים צריך מכה מראש. יש בין 5 למקרא, בין 10. כן, זה הסדר הנורמלי. לפעמים יש בבום. אבל עובדה שכל הדור של חכמי צפת, רבי יוסף קארו, המביט וכל המקובלים הנקיים, הם לקחו את כל הדברים האלה והם לא הפשיטו את זה לכל. נכון. ואותו אריזל כותב שהיום הכוונה בדורו, מצווה לגלה זאת החוכמה. ואם היית קורא את ההקדמה של רב חיים ויטל, נורא והיום, כל בחור ישיבה שיקרא את זה יזדעזע. הוא אומר דברים נוראים ביותר, מי שלא לומד קבלה, הוא אומר זה תירוצים, הם אומרים כל מיני תירוצים שאני לא ראוי לזה ולא שייך לזה, הוא אומר שהוא מעכב את ביאת הגואל.
כי כל המטרה היא לקחת הכי נשגב, להוריד להכי תחתון. זה הגילוי של הבלי גבול המוחלט, שאין לו מגבלות, פרדוקס. זה אנטיתזה בין עם ישראל לנצרות, כי אצל הנצרות אין דבר כזה נכון, חומר ורוח. נכון, הנה, אז אתה בעצמך אומר. שם מעלה להיות רוחני, שמיים. מה זה יהדות? כי מהשמיים על הארץ. מקדש כל דבר. כן.